סנונית ראשונה מאת ריקי זקן. מפסגת אקליפטוס הביטה סנונית על דורון, יושב על ספסל, חולם בוהה ומתחשק לו לישון. וסנונית על פסגת האקליפטוס עומדת, שרה לה דורמי וטרללה, פסול וסיסילה. את דורון ראתה, אמרה לו, הספסל אינו מיטה. עכשיו לא זמן נמנו, מהר קום קום, אחרת לא תראה כלום כלום. דורון מתבונן מעלה, ימינה ושמאלה, מחפש את הסנונית לומר לה שזה נפלא. להקשיב לסנונית המזמרת, החיית מסתתרת. מחפש דורון סנונית מזמרת, מרים עיניים לשמיים, מגלה את הצמרת. מטפס ללא היסוס, מגיע לפסגה של עץ האקליפטוס. על ענף מוצא סנונית, והם יושבים שם מלמעלה, צופים על העולם. וסנונית על פסגת אקליפטוס עומדת, שרה לה דורמי וטרללה, פסול וסיסילה.